אנחנו היום נראה את סימן ע"ט, סעיף ט'. דיברנו שצריך אדם להרחיק מן הצואה וצריך להרחיק מן הערווה. אמרנו שהנושא של הערווה והצואה שני דברים שונים. ערווה, העניין הוא המראה. הצואה זה עניין של המרחק. אדם שיש מרחק, שיש צואה, צריך להרחיק 400 מהצואה. ואם הצואה מכוסה, הוא לא צריך להרחיק. בצואה יש עוד דבר, יש בעיה של ריח. צריך אדם להרחיק מהמקום של הריח עוד 400. עכשיו, באמת, את הבעיה של הריח אפשר לפתור. למשל, אם אני שם את האר אוויר, אז אין ריח. ברגע שאין ריח, אז אני לא צריך להרחיק בגלל הריח, אני צריך להרחיק בגלל הצואה. עכשיו, יש לנו מציאות של ריח שאין לו עיקר. כלומר, שאני לא רואה את הצואה שהיא מסריחה, אלא יש ריח, ריח רע. הריח רע יכול להיות בכמה מקומות, הדבר שכיח ביותר זה ריח של הפכה. שיש ריח, ריח רע, אבל שיצא מגזים של אדם, שאדם עשה, אבל אין פה עיקר, אין פה צואה. והשאלה היא, האם גם מזה צריך להרחיק? הגמרא מביאה סיפור, הגמרא מביאה אומרת שתלמידי חכמים היו ישנים, והיו, היה להם מחצלות כאלו שהיו ישנים, אחד היה ישן, כמה היו לומדים, הלימוד היה כמעט רציף כזה, שאנשים שהיו יפים היו ישנים באותו מקום, ואנשים אחרים היו לומדים. והיה יכול להיות מצב שתוך כדי שינה אחד התלמידים היה מפיח ואז היה פה ריח רע. אז הגמרא אומרת שבתלמוד תורה אם יש פה ריח שאין לו עיקר, בתלמוד תורה מותר. כלומר אם זה לא ריח שאדם עשה בעצמו אלא מישהו אחר עשה ויש פה ריח רע, אז מותר ללמוד תורה. אבל מה הדין לגבי תפילה? תסתכלו בסעיף ט', בסימן ע"ט, יצא ממנו ריח רע מלמטה אסור בדברי תורה עד שכלי הריח, ואם יצא מחברו מותר בדברי תורה, משום די אפשר שהתלמידים קצתם גורסים וקצתם ישנים ומפחים תוך כדי שינה. אבל לקרוא קריאת שמע אסור עד שיכלה הריח. כלומר, בריח שאין בו עיקר, לא צריך להתרחק, אין פה מה להתרחק כי אין בו עיקר, אבל אסור לקרוא קריאת שמע או להתפלל במקום שיש בו ריח. וכמובן גם האדם עצמו, כמובן שהוא גם כן אסור, בטח שהוא אסור, גם אנשים אחרים אסורים. האדם עצמו אסור גם בדברי תורה. תסתכלו במשנה ברורה, במסעיף קטן למד מותר בדברי תורה, משום דרי אחרא שאין לו עיקר עשו רק מדרבנן, לכך לא גזרו מפני ביטול תורה. כלומר, בגלל שהבעיה היא פה רק איסור דרבנן, כי זה ריח שאין בו עיקר, כי אמרנו שהנושא של הצואה זה איסור דאורייתא, אבל פה מדובר פה רק בריח, וכיוון שמדובר פה באיסור דרבנן, ואנחנו לא נראה את זה גם בהמשך לגבי הנושא של התפילין וכדומה, במקרה שאדם לא יכול לעמוד בלי הפכה, אז כיוון שמדובר פה רק באיסור דרבנן, ריח שאין בו עיקר זה איסור דרבנן, לכן לגבי תלמוד תורה, כיוון שהרבה אנשים יושבים ולומדים ביחד, יכול להיות מצב כזה שפתאום יש ריח רע, אז לכן אי אפשר לבוא ולמנוע מאנשים ללמוד תורה, זה היה גורם לכך שהיה ביטול תורה גדול והמוני, ולכן לא גזרו לגבי ביטול, לגבי תלמוד תורה של אנשים אחרים. אבל לגבי תפילה ולגבי קריאת שמע, לכתחילה, אדם צריך לבוא לבית כנסת שהוא מנקה את עצמו. ולכן בדרך כלל בית כנסת לא צריך להיות בעיה בזה, ואם נוצרה בעיה בדבר הזה שיש בו ריח שאין בו עיקר, אז תחכה כמה דקות, תחכה כמה שניות, יעבור הריח, ואז אתה יכול להמשיך להתפלל ולהמשיך לקרוא קריאת שמע. זה לגבי ריח שאין בו עיקר, לגבי תלמוד תורה ולגבי תפילה וקריאת שמע. מה הדין במקרה שאדם עצמו יש לו איזשהו בעיית מעיים? אדם אכל משהו לא טוב, יש לו בעיית מעיים ויש לו שלשול, והוא עכשיו יש לו הרבה גזים, והשאלה היא אם הוא לא יכול להתפלל ככה. הוא לא יכול להתפלל ככה. אז אומר בסימן פי, יש פה שתי בעיות. יש פה בעיה אחת של תפילה, כמו שאמרנו, שאדם שבעצמו עושה את הריח לא יכול להתפלל, לא יכול לקרוא קריאת שמע, ובית בעיה שאדם לא יכול להניח תפילין, כי הרי תפילין צריכים גוף נקי, והתנאי של גוף נקי זה שאדם לא יפיח בהם. ואדם, מה לעשות, אכל איזה משהו, יש לו קלקול קיבה רציני, אומר השולחן ערוך, מי שבריל, שאינו יכול לעמוד על עצמו להפיח עד שיגמור קריאת שמע ותפילה, מוטב שיעבור זמן קריאת שמע ותפילה ולא יתפלל, ממה שיתפלל בלא גוף נקי. ואם עבר זמן תפילה, אנוסו, הוא מתפלל מנחה שתיים. ואם יראה שלו שיכול לעמוד על עצמו בשעת קריאת שמע, יניח תפילין בין אהבה לקריאת שמע, הוא מברך עליהם. אז השולחן ערוך מאוד מוזר, השולחן ערוך בדין הזה, כי אמרנו שריח שאין בו עיקר זה איסור דרבנן. אז יוצאנו למצא לפי השולחן ערוך, שאדם פה לא יקרא קריאת שמע, ולא יתפלל, ולא יניח תפילין, הכל בגלל האיסור דרבנן הזה.
אז לגבי תפילין זה דין אחר, שאלה היא באמת, זה איסור דרבנן גם לגבי תפילין שצריכים גוף נקי, אבל לגבי קריאת שמע, אז מה, האם אנחנו מעדיפים שהאדם הזה יתבטל ממצוות עשה של קריאת שמע בגלל התקנת חכמים שאסור לאדם לקרוא קריאת שמע מתי שיש ריח רע? אז כך לפי השולחן ערוך, לפי השולחן ערוך באמת עדיף שבן אדם לא יקרא קריאת שמע ולא יתפלל. אם תסתכלו במשנה ברורה, משנה ברורה מביא פה שרוב האחרונים חולקים על השולחן ערוך בזה. ואחרונים אומרים בסעיף קטן ג' אומר המשנה ברורה, האחרונים הסכימו דאין לו לעבור זמן קריאת שמע שהוא דאורייתא משום זה. הוא אומר לא, מה פתאום? בגלל שאתה, הרי יש פה הנושא של ריח שאין בו עיקר, זה רק דרבנן. וגם בתשובת הראש שימן המקור הדין לא נזכר שם קריאת שמע, מוזכר שם רק תפילה. ומגן גיבורים כתב שהוא רק שגרה דלישני, זאת אומרת בעצם יש פה טעות, בעצם הוא צריך להגיד תפילה, לא קריאת שמע. הוא ראה את זה בסימן למתחת סעיף ב' איתה גם כן דין הזה, ולא נזכר שם רק תפילה לבד, וגם כאן סיים רק בתפילה לבד. וכוונת השולחן ערוך לומר, על ידי זה ישנה הנהגתו שמתפלל תמיד קריאת שמע בתפילה, אלא יקרא קריאת שמע לבד, ולא יתפלל, כי התפילה, אדם עומד לפני מלך, בתפילה דרבנן, ולכן אדם לא יכול לקרוא קריאת שמע, להתפלל סליחה, מתי שיש בו, שיש בו ריח, ריח שאין בו עיקר. אבל לגבי קריאת שמע, לגבי קריאת שמע, שזה רק עניין של דרבנן שצריכים גוף נקי, אז עם אלה יכול לקרוא קריאת שמע. בהמשך, המשנה ברורה דן פה באנשים שיש להם בעיות מעיים קבועות, כרוניות, ויש הרבה אנשים כאלו, יש בהם בעיות מעיים כרוניות, ויש להם הרבה הרבה גזי, יש להם בעיות של חורים במעי וכל מיני סיפות כאלו, ויש להם הרבה גזי. ובצורה כזאת, בן אדם, אנחנו נגיד לו שהוא לא יכול להתפלל, לא יכול להניח תפילים בגלל שיש חשש שיפיח, אז הבן אדם ככה סגרנו לו את עבודת השם שלו, הוא לא יתפלל, לא יקרא קריאת שמע, לא יניח תפילין. ומה הבן אדם הזה, מה יכול לעשות? הוא לא יכול לעשות שום דבר. זה לא בן אדם, כמו שהגיד המשנה ברורה בהמשך, שאכל איזה משהו לא בסדר, אז בבוקר יש לו קצת כאב בטן, לא קצת, אפילו הרבה כאב בטן, אז הוא יחכה עם התפילין עד הצהריים, יעבור כאב בטן, לא יאכל במשך כמה שעות, יעבור כאב בטן, יניח תפילין. אותו דבר גם לגבי התפילה, אז לא התפלל תפילת שחרית כמו שראינו, התפלל תפילת מלכה פעמיים, כמו יאנוס. אבל מה לעשות במקרה שבן אדם, זה המציאות הקבועה שלו. יש מציאות, יש בן אדם כאלו, יש אני מכיר כמה וכמה כאלו. יש להם בעיה, זה הבעיה שחוסר, באמת חוסר נעימות, אבל זה המציאות שיש להם ככה. אז האם אנחנו נוותר על קריאת שמע ותפילה ככה? אז אומר המשנה ברורה, תסתכלו ב... משנה ברורה בסעיף קטן ד' וכל זה כשהראה לו מקרה בשביל מאכל שהזיק לו וכיוצא באופן של הערב ודאי יוכל להתפלל בגוף נקי. אבל מי שרגיל בכך שיש לו חולי שמחמתו מוכרח להפיח בכל שעה ואם לא התפלל נפטר מן התפילה לעולם, נגיד לו אתה תתפלל לעולם, מותר לו להתפלל בלא גוף נקי דלא עתי איסור הפכה שהוא ריח רע שאין לו עיקר, שהוא רק איסור דרבנן, ודח לקריאת שמע דאורייתא לו תפילה שהוא מצווה דרבים. לכן נקרא קריאת שמע והתפלל. יכול להיות שנגיד לו לעשות את זה בבית שלו, ולא ברבים, כי כדי שלא לא יפריע לרבים לתפילה שלהם, אבל ודאי וודאי שהוא יכול לקרוא קריאת שמע והתפלל. ויותר מזה, גם לגבי תפילין, הוא אומר שגם לגבי תפילין הוא יניח תפילין, ואם יש לו מציאות שהוא צריך להפיח והוא יוכל, יזיז את התפילין ממקומם. פשוט כשהוא לבוש תפילין, אם הוא לובש את התפילין שהם לא במקומם, יזיז אותם טיפה ואחרי ההפכה יחזיר את התפילין חזרה למקומם. זה דרך אגב גם יש בסימן הקודם, לא ראינו אותו, קצת דילגתי על זה בגלל הנושא שדיברנו על זה בהרחבה יותר, הנושא שאדם שלא יכול, יש לו טפטוף קבוע של מי רגליים, הוא לא יכול להעמיד את עצמו, אין לו בעיה, יש לו בעיה שהסוגרים שלו לא טובים ויש לו טפטוף קבוע של מי רגליים, אז אם הבן אדם הזה לא יתפלל, לא יקרא קריאת שמע, לא יניח תפילין, לא, הוא יכול להתפלל, יכול לקרוא קריאת שמע, וגם יכול להניח תפילין אפילו במקרה כזה, כמובן שהוא כותב פה המשנה ברורה שישים איזה בגד דווה שמי רגליים יספגו בתוך הבגד, אנחנו מדברים על קטטר או משהו כזה, והוא יכול ככה לקרוא קריאת שמע ולהתפלל. אז לסיכום, אנחנו דבר הוספנו על מה שראינו שבוע שעבר, על נושא של ערווה ונושא של צועה, ראינו, דיברנו, עכשיו הוספנו פה נושא של ריח. ריח
צריך להרחיק מהריח. וראינו איך לחלק בין ריח שיש לו עיקר לבין ריח שאין לו עיקר. ריח שיש לו עיקר, שאנחנו רואים את מקור הריח, צריך להרחיק 400 ממקור הריח. ואם הרחקנו 400 ועדיין יש ריח, צריך להרחיק עוד 400 עד שיחלה הריח. ואמרנו שריח, אפשר לפתור את הבעיה של ריח על ידי זה שאדם יפזר איזה חומר שעושה ריח טוב, אז פתרתי את הבעיה של הריח. הריח זה לא כמו צואה שגם אם אני אפזר על הצואה איזה משהו והיא לא תסריח, או שהיא קצת התייבשה והיא עכשיו לא מסריחה באותו רגע, זה לא משנה, אני צריך בכל מקרה להרחיק ממנה. לעומת זאת, ריח, אני פשוט יכול להרחיק מהמקור של גמר ריח. זה ריח שיש בו עיקר, ריח שאין בו עיקר, אמרנו שמדרבנן צריך להרחיק. אמרנו זה צריך להרחיק לגבי תפילה וקריאת שמע, אבל לא לגבי, לא לגבי תלמוד תורה. תלמוד תורה, אם אתה לא הפכת, אם זה לא ממך, אתה יכול להמשיך ללמוד. וראינו גם במקרה שאדם יש לו אונס כזה, שאדם יש לו כל הזמן צורך בהפכה, בגזים בלתי נספק, מפסיקים, אז לגבי קריאת שמע, ודאי שהוא לא יעבור זמן קריאת שמע. למה? קריאת שמע דאורייתא, הנושא של ריח שאין בו עיקר זה רק דרבנן. ואם אדם יש לו חולי קבוע כזה, אז הוא יכול לקרוא את קריאת שמע, יכול להתפלל, ואפילו יכול להניח תפילין, גם במציאות כזאת, כדי שלא לעבור ונבטל אותו ממצוות עשה של תורה, בגלל העניין הזה של ההפכה, שזה ריח שאין בו עיקר. עד כאן.